לשם. אני הולך למופע. ג'ייקוב, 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 די. ג'ייקוב, ג'ייקוב. אני הייתי בדיוק שם, אתה הלך לשם, אחי. ג'ייקוב, ג'ייקוב, ג'ייקוב שלי, שנוב שלי. בוא ג'ייקוב, אנחנו הולכים לטיול. לא, אל תשימו את ג'ייקוב. הוא רוצה לבוא איתי לטיול. אני עוד תופס אותך, אחי. זה קרב רציני, ניר. בוא נראה את מי אנחנו הולכים, את ג'ייקוב. אני חותך אותך, אחי, לא! ג'ייקוב, ג'ייקוב, קטן שלי. בוא, הנה ג'ייקוב. ג'ייקוב, ג'ייקוב. אני בא, ג'ייקוב. אני בא, ג'ייקוב. חסום אחד, אתה מתאם לג'ייקוב שלנו. לא, זה נראה כמו קרב רציני, ג'ייקוב. אנחנו נחזיר אותך לשם. ג'ייקוב, לא, ג'ייקוב, ג'ייקוב.